איזה מחבק איי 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 אסמה בגואל נפשי תגאולת עולם ששון ליבי מה בזוכרי חסדיו כי בחר מגולה אומה ישראל איי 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 נצר נטיעת המעבוד ידידה אבן צדק שלמה משורש גידלה איזה מחבק איזה מחבק איזה מחבק אל עולם איזה מחבק גואל גאולת עולם אתה הוא האלוקים העד והדיין קומנה לקראת גבעים אצל המזוין לנקום נקמת חמם להשלים כל עניין שמך ורזאך השם מעין כל חי נעלה לה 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 איזה מחבק איזה מחבק איזה מחבק איזה מחבק גואל נפשי תגאולת עולם. אז האור החיים הקדוש בפרשה שלנו, אמן. האור החיים הקדוש בפרשה שלנו מלמד אותנו יסוד שאילולא שהוא כתב אותו באמת לא היינו יודעים אותו לבד. כי תראו, אנחנו גדלנו על דבר פשוט, כל רבותינו לימדו אותנו. תפילה לעני כי יעטוף. לפני השם ישפוך שיחו, אדוני שמעה תפילתי שבעתי אליך תבוא. א' ב' של יהודי תפילה, עבודה שבלב, ועובדו בכל לבבכם. מה זה העבודה שבלב? תפילה. אותנו לימדו, ואדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, נענה. ככה לימדו אותנו כל השנים. מרן החידה שואל, איך יכול להיות שתפילה נענית? מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע מה הוא עושה לפני כן? הקדוש ברוך הוא עושה בן אדם חולה בר מינן, אומר לו, לא, אם תתפלל אליי, אני אושיע אותך. אז מרן החידה שואל, איך תפילה עובדת? הקדוש ברוך הוא עשה בן אדם חולה, הוא מתפלל מבריא. איך זה יכול להיות? אומר מרן החידה, שתפילה משנה בן אדם. תפילה, עד עכשיו היית בן אדם א', אחרי התפילה אתה בן אדם אחר לגמרי. אז אומר מרן החידה, שעל התפילה אתה בעצם הופך להיות בן אדם אחר. לא עליך גזרתי להיות חולה, אומר השם. על מישהו אחר גזרתי להיות חולה. לכן אתה מבריא עכשיו. זה התפילה, התפילה הופכת בן אדם. אומר האור החיים הקדוש בפרשה שלנו, יש רגעים בחיים, לא עוזר תפילה. תפעלה, גם תפילה, תראה, לא רוצה לשמוע. אומר השם, זהו, אני מפה לא רוצה לשמוע אותך. יכול להתפלל עד מחר, כמה תפילות שלא תעשה, 615, 619, אני החלטתי שזה לא יעבוד, אומר השם. אומר האור החיים הקדוש, יש שלב שהקדוש ברוך הוא אומר, תודה רבה, יש שלב שהקדוש ברוך הוא אומר, אני את התפילות שלך לא רוצה חס. אתה יכול להתפלל, יעזור לך על דברים אחרים, אני לא אומר לך תפסיק תתפלל. תבוא שחרית, תבוא מנחה, תבוא ערבי, דבר איתי. אני אדאג לילדים שלך בבית ספר, אני אדאג לאשתך שלא תגרש ממך, אני אדאג לך דברים אחרים. אבל אם עכשיו אתה לא תעשה משהו שנקרא, יש דברים שנקראים שובר שוויון, לא יעזור לך. למה? אומר האור החיים הקדוש, יש לפעמים שבאדם יצא יותר מדי מקטרגים. עשה יותר מדי עבירות. דברים שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותה. דברים שהשם שונא. אתה כל היום חושב רע על החברים שלך. איך שאתה רואה חבר שלך, אתה חושב על הדברים רעים בלב. השם, תשמע, את הדברים האלה, אני סולד מהם. אתה לא מתנהג כמוני. מה הוא רחום, אף אתה רחום. אתה לא רוצה להתנהג כמוני. אין לי ברירה. פה אני כבר לא יכול לעזור לך, אומר השם. פה אני צריך, אם אתה רוצה לצאת מהבעיה שלך, רק ראש בקיר. אני צריך שהפעם תראה לי שאתה נאמן לי ראש בקיר. אני רוצה, אומר השם, שתראה לי, שאתה הפעם מוכן להתאבד בשבילי, מה שנקרא. זה מה שקרה לעם ישראל ביציאת מצרים. פרשה שלנו. אומר האור החיים הקדוש,
ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. אומר האור החיים הקדוש קשה, ולמול מי יצעק אם לא להשם אלוהיו, ובפרט בעת צרה, דכתיב קראת מצרה לי, מן המצר קראתיה. תראה, לימדו אותנו, תשמע, זה ככה עובדים החיים. לא הולך בחיים, לא מסתדר משהו, מתפלל אליי, אני מושיע אותך, ככה קרה, כל החיים ככה עובד. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? אם הוא היה אומר לו דבר בני ישראל וייסעו, הוא לא אומר לו דבר, לא, מה אתה צועק אליי, מה אתה אומר? משה רבנו רואה שהעם לא נקרא. המדרש מלמד אותנו שעם ישראל היו מוקפים משלוש רוחות. אחד המצרים, אחד הים, ואחד המדרש אומר, סגר עליהם המדבר. אומר המדרש, מה זה סגר עליהם המדבר? אומר המדרש, סגר, כתוב בדניאל, סגר זה חיות. הקדוש ברוך הוא שלח להם דובים, אריות, נמרים, טיגריסים. אין לכם לאיפה לברוח. אני סגרתי עליכם. זהו, מפה אני החלטתי להוציא אתכם, אבל עכשיו אני רוצה לראות אתכם באמת. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל. אומר האור החיים הקדוש, מה זאת אומרת? למי אני אצעק אם לא אליך השם? והאדם נמצא באיזה בעיה. אומר לאשתו, אל תדאגי. אנחנו בחובות קצת, אל תדאגי, אני אעשה כמה תפילות לקדוש ברוך הוא, אני אדבר איתו. כמה פעמים אנחנו מדברים על תפילה פה? כמה כוחו של תפילה? רב חייא ובניו, לא ירד גשם בעולם. עוד לא אמרו משיב הרוח, מוריד הגשם, הגמרא מספרת איזה רוחות, איזה גשמים. תפילה! אז מה זה מה תצעק אליי? ואם לצד שירבה להתפלל, אולי משה רבנו יותר מדי יתפלל, כל עוד שלא נהנה מהעונה בצר לו, לא יריף בתפילה, זה גמרא מפורשת. קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם, עוד הפעם. בך בטחו אבותינו, בטחו, עוד הפעם. בטחו ולא בושו, 3 פעמים אומר מרן החידה. אז למה עכשיו, מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו, עזוב אותי בשקט השם? מה קרה? עוד רואני, הוא אומר האור החיים הקדוש, שאלה שלישית, כי נתקבלה תפילתו. ואמר לו השם, הרם את מתך. אם כן, קבלנות זה שאמר מה תצעק אליי, למה? למה הקדוש ברוך הוא מוסיף עוד משפט? הנה, עובדה שבסופו של דבר נקרא ים סוף. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כן חיכה שיקרה פה משהו. אז מה קרה פה? מה שבר את המחשבה של הקדוש ברוך הוא עד עכשיו, ומה השתנה מעכשיו? זה התפילה של משה רבנו, לא? עוד קשה, מה אומר לה? מה הקדוש ברוך הוא אומר? דבר אל בני ישראל וייסעו, להיכן ייסעו? אומר האור החיים הקדוש, ייסעו, לאיפה? אם רודף מאחור, והים לפניהם, ואם הכוונה שיבקע הים, אז תגיד לו, הרם את מתך, תבקע את הים, תלך, מה זה, למה אתה צועק אליי? הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה למשה רבנו, תבינו רבותיי, משה רבנו עומד להתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאתה עומד להתפלל מנחה, הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה אתה מדבר איתי? אתה אומר לו, מה זאת אומרת, מה אתה מדבר איתי? אתה כתבת. אברהם תיקן שחרית, יצחק מנחה, יעקב ערבית, אתה כתבת את זה בתורה. אם אני לא אתפלל, תבוא אליי אחרי 120, תגיד לי, למה לא התפללת אליי? למה היה לך חולה בבית ולא קראת לי? צרה קראתי ויענני. תמיד בצרה קראתי ויענני, אז מה זאת אומרת? אומר הרב, אכן התבהר העניין על פי מאמרם ז"ל, שישראל היו נתונים בדין מה אלו אף אלו, ודבר ידוע הוא כי כוח הרחמים ומעשים טובים אשר יעשה האדם למטה, יוסיפו כוח במידת הרחמים, ולהפך בר מינן ימיתו הכוח, והוא אומרו צור ילדיך תש. מדרש אומר שעם ישראל היו במצב הזה, שהם בין מצרים לבין היציאה ממצרים, התחיל בלגן בשמיים. התחיל פולמוס. ככה המדרש מספר. התחיל ברדק. למה? אמרו, תשמע, הקדוש ברוך הוא, אתה לא בסדר כביכול חס ושלום. מה זה? אתה נותן להם הנחות? אלה עובדי עבודה זרה, אלה עובדי עבודה זרה, אתה רוצה לעשות לאלה פריבילגיה ואלה לא? למה יש לנו בתור יהודים איזה פריבילגיה אצל הקדוש ברוך הוא? אין לנו שום פריבילגיה אצלו. אם עובדים, קיבלתם. לא עובדים, לא קיבלתם. זה הכלל. אז למה? ככה המדרש אומר. עמד סמ"ם המלאך לקטרג אותה. אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד עכשיו היו אלו עובדים עבודת כוכבים, ואלו עובדים עבודת כוכבים, ואתה קורא עליהם את הים? בא סמ"ם אמר לקדוש ברוך הוא, שמע, יש לי טענה חזקה מאוד, למה לא לקרוא עליהם את הים? למה אתה רוצה להוציא אותם ממצרים? אלה שמה, גידלו אותם, המצרים, החזיקו אותם, פרנסו אותם, דאגו להם לכל מחסוריהם כביכול. אלו עובדי עבודה זרה, הם כולם אותו דבר. מה, בגלל שאלה אתה, אלה הבנים שלך ואלה לא הבנים שלך, אז אתה נותן להם איזה פריבילגיה? למה מגיע להם פריבילגיה? לא מגיע להם שום פריבילגיה. ככה פנה סמ"ם לקדוש ברוך הוא, אומר לו, מה פתאום, אלה לא יוצאים מפה. לא מסכים, הם לא יוצאים מפה. ככה אומר המדרש. אז אומר האור החיים הקדוש, צור ילדיך תשי. באדם שגורם לקדוש ברוך הוא תשי, אומר המדרש, מה הכוונה? מתיש כוחו של הקדוש ברוך הוא. באדם שעושה עבירות, הוא גורם לקדוש ברוך הוא להיות חלש, חולך שם כביכול. הוא גורם לקדוש ברוך הוא סבל. צור ילדיך תשי ותשכח אל מחולליך. זה מה שהיה שם. מה זה? שיעור שעבר למדנו.
יום חמישי למדנו. אמר להם, לכו תעשו ברית מילה, אמרו לו, לא רוצים, עזוב אותנו, מה זה לחתוך את הגוף, ירד לנו דם, אתה משוגע, מה פתאום? אמרו למשה רבנו, לך מפה. עד שהוא לא הבטיח להם כמה סטייקים של קורבן פסח, לא רצו ללכת לצום. לא רצו ללכת למות. אז אומר אור החיים הקדוש, למה? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? הוא אומר, היה פה מלחמת עולם. התחיל למעלה, האלה שאוהבים את עם ישראל, הסניגורים, אלה שדואגים לעם ישראל, אוהבים, למדים זכות על עם ישראל. ובין הסמך מהם, עמד חומה בצורה, אמר, פה מלחמה, אף אחד לא עוקף אותי. אלה עובדי עבודה זרים, אתה דואג לאלה, תדאג גם לאלה. אתה לא דואג לאלה, גם אל תדאג לאלה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אין לי מה לעשות. מה תצעק אליי? מה יש לך לדבר איתי? אין לי, אתה לא יכול למכור לי שום דבר. לא, השם, בבקשה, מה בבקשה? מה בבקשה, למה? תסביר לי. אתה הסניגור שלהם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תסביר לי, למה הם עבדו עבודה זרה במצרים? אני שלחתי אותם צדיקים, שלחתי את יעקב, שלחתי את אשר, שלחתי את ראובן, שלחתי את... למה הם הפכו להיות ברדקיסטים כאלה עובדי עבודה זרה? למה? שלחתי אותך צדיק, לפעמים בדם אומר הבן שלו, שלחתי אותך כזה צדיק לישיבה, השקעתי, שילמתי, נתתי לך כסף. חזרת חצי פושע, מה אני צריך שתהיה לך הישיבה הזאת? ככה הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו, אומר לו, תגיד לי מה החזרת לי אותם פושעים? היו צדיקים, אני שלחתי אותם כאלה טובים למצרים, נתתי להם את ארץ גושן, ארץ מיוחדת, שלא יתחברו עם המצרי. למה הפכו להיות ככה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אין לי איך לעזור. איך? אין לי איך לעזור. לפעמים באדם רואה, את הבן שלו לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב. נמצא באיזה מצב, באיזה צרה, אומר, אני אתפלל עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אם תתפלל זה נחמד, אבל זה לא יעזור לך. זה לא יעזור לך, תתפלל זה טוב, זה באמת זכויות גדולות, זה יעזור לך לדברים אחרים. זה לא שזה יפגע בך חס ושלום, אבל לנושא הזה זה לא יעזור. מה תצעק אליי? מה אתה פונה אליי? אומר השם. לא, תפנה אליי יותר. אתה כל היום מסתכל איפה שאתה רוצה, אתה כל היום מסתכל באינטרנט, מסתכל באתרים, קופצים לך כל מיני פרסומות, כל מיני תמונות. אני לא מסתכל, אתה שקרן. מה תצעק אליי? מה אתה אחרי זה בא אומר לי, בבקשה, תן לי פרנסה השם, בבקשה, תן לי פרנסה השם. זה, או שתהיה בן אדם, או אל תהיה בן אדם, אומר השם. אומר אור החיים הקדוש, אומר אכן, אשר על כן, אמר למשה תשובה ניצחת, מה תצעק אליי? פירוש, כי אין הדבר תלוי בידי גם שאני חפץ לעשות נס, כיוון שהם אינם ראויים, מידת הדין מונעת. אין כוח ברחמים כנגד מידת הדין המונעת. מה אני יכול לעשות, אומר השם? זהו, מידת הדין פה ניצחה אותי. כמו שיש ניצחוני בניי, ניצחוני המקטרגים. תשמע, ידידי, אתה לא יכול לקבל ממני פרנסה, אין לי ברירה, אני לא יכול לתת לך פרנסה. למה? כי אתה בא, כשנתתי לך פרנסה, לא באת, לא שחרית, לא מנחה, יש באדם קיבל עבודה. אני מכיר יהודי אחד, היה מתפלל כל הזמן, מאז שיש לו עבודה, הוא לא בא. שיהודי אחד היה לו פרנסה, הלך עבודה שנייה, בעבודה שנייה, מאז הוא לא בא להתפלל. מה אתה רוצה לתת לך פרנסה? אני כתבתי, תתפלל, שחרית, מנחה ערבית. יש לך עבודה, זה לא שאין לך פרנסה. מחפש עוד עבודה. לא, תשמע, קצת השכירות קשה, ההוצאות כבדות, כן, אז אתה הולך נגדי, אומר השם. אני נתתי לך פרנסה בעצמי בידיים שלי, ואתה עכשיו הולך נגדי? מה אתה עושה? נתתי לך אישה כזאת צדקת, איך אתה מדבר אליה כל היום? אז איך היא לא תרצה ללכת ממך, מה אתה רוצה? אין, מידת הדין מונעת, זהו, אין. שם, בבקשה, תסדר בינינו, שלא נתגרש. אין, מה אני יכול לעשות? אני חסר, אומר השם, אני כרגע חסר יכולת כביכול. אין לי איך לעזור. ואמר אליו, דבר אל בני ישראל, פירוש, זאת העצה היעוצה להגביר צעד החסד והרחמים. דבר אל בני ישראל והתעצמו באמונה בכל ליבם, וייסעו אל הים קודם שיחלק, על סמך הביטחון כי אני אעשה להם נס, ובאמצעות זה תתגבר הרחמים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, יש לי פתרון אחד בשבילך. אם אני אראה אתכם שאתם באים עליי בשיגעון השם, אתם לא רואים בעיניים, נכנסים בכל הכוח. אומרים, אנחנו קופצים למים. זהו, אנחנו לא מעניין אותנו כלום. אנחנו, השם, אתה החלטת שפה זה הדרך, זאת הדרך. הרב מבריסק, הבריסקרות, הוא כותב, הוא שואל, האם ים סוף היה אחד ממבית מסעות או לא היה אחד ממבית מסעות? אתם יודעים, זה הליטאים. גם החידושים שלהם זה בדרך חקירה, זה בדרך להבין, זה לא בדרך פרש. אז הוא שואל, האם המעבר בים סוף זה גם אחד מבית מסעות שנקרא בפרשת מסעי או לא? והוא מוכיח שכן. הרב מבריסק מוכיח שהקדוש ברוך הוא טבע בעם ישראל עוד לפני ששתימי בראשית. לפני ששתימי בראשית, כשהקדוש ברוך הוא כתב את התורה, תתקעה דורות קודם בריאת העולם. כבר הוא כתב שאחד מבית מסעות שיהיה ביציאת מצרים, זה ים סוף. אבל איך תעברו? רק אם אתם נכנסים באמונה. רק אם אתה אומר, השם, אני מהיום לא מחפש עבודה שאין במנחה. השם, אני לא הולך לעבוד בשום עבודה אם אין שיעור, תפילה, כמו שצריך, ערבית. אין דבר כזה שהולך לעבודה. אומר, השם, עכשיו אני אדאג. אבל אין לי יכולות להיות בהייטק, אל תדאג, אני אמצא לך בהייטק. אתה אוהב הייטק, אני אתך הייטק. אתה אוהב במסעדנות, אני אתך מסעדנות.
אתה אוהב את האישה הזאת, אין לך את האישה הזאת, היא לא מגיעה לך. אתה לא כתוב לך את האישה הזאת. אבל אם אתה אומר, השם, אני מתחתן איתה ואני שומר נידה כמו שצריך. אני פעם אחת לא אדבר איתה לא כמו שצריך. בזמן שאסור חס שלום, לא לדבר איתה, אפילו את ההלכות הכי קיצוניות, מה שנקרא, בשולחן ערוך, אני אשמור את הכל. מבטיח לך השם. אני אשמור עם האישה, תראה, זאת האישה שאתה רוצה, קח אותה. זה מה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו. יש מצבים שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, תשמע, אין לי איך לעזור לך. רק אם אתה אומר, השם, אני הולך איתך, פלס. השם, אני מהיום לא תובע אף בן אדם. לא משנה כמה לקחו לי, כמה הרסו לי, כמה גנבו לי, כמה עשקו אותי, כלום. כותב ספר הישר, מידה טובה, אומר, האמונה והביטחון גורמים לכל המידות הטובות בעולם. אומר, מה גורם לבן אדם מידות טובות? לא לכעוס, לא להתרגז, לא לשנוא, לא להיות גאוותן. אני קראתי את זה השבוע, נתפלאתי מאוד. ספר הישר, זה רבנו תם, זה לפני 800 שנה כותב את זה. אומר רבנו תם, בן אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא. איפה זה נמדד? נמדד כשאין. כשאשתך מתקשרת אליך, אומרת לך, תשמע, אנחנו צריכים למצוא עוד עבודה, מה שיש פה לא מספיק, אין פה מספיק לילדים, אין לי מה... אני רוצה שיהיה להם בגדים חדשים, אני רוצה שיהיה להם נעליים יפות, אני רוצה שיהיה לנו קצת ריהוט חדש בבית. אתה אומר לה, גברת, אני על חשבון מנחה וערבית, מצידי אני אוכל לחם וחמה. תורידי לי את האוכל שלי, גברת, תני לילדים לנעליים, תני לילדים לבגדים. אני לחם וחמה, מהיום לא אוכל כלום, רק לחם וחמה. אני על חשבון מנחה וערבית של כל יום, מה פתאום? שום פנים באופן, התמוטט העולם לא הולך. את רוצה, יש לי שעות לעבוד. אחרי תיקון חצות ב-12:30 בלילה עד 2:30, רק כדי שאני אשן שעתיים לפני הנס. בן אדם מחפש עבודה נגד השם, בן אדם מחפש עבודה על השעות של הבית מדרש, בן אדם מחפש עבודה על שעות של תפילות, איך אפשר דבר כזה? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אני צריך פעם לראות אותך יוצא דופן. באו איזה זוג לרב שלי לפני כמה שנים. הבן שלהם מתעלף בבית, קחו אותו הדסה עין כרם, הדסה עין כרם, אמרו הילד חולה. באו לרב, אמרו לו, הרב, מה נעשה? מה נקבל על עצמנו? אומר להם, תשמעו, אמרו לו, תשמע, אולי נתרום לך כמה גרושים לישיבה. אולי בעלי יתחיל ללכת שיעור תורה כל יום. אני זוכר איך הוא סיפר את זה, לא אשכח את היום הזה. הוא אומר, הם באו לפה, בחרו, איזה בחיות, איזה דמעות, הרב, תציל לנו את הילד, תציל לנו את הילד. היא אמרה לו, תשמע, אני אשים כיסוי ראש. עד עכשיו לא שמתי כיסוי ראש, אני אתחיל לשים כיסוי ראש. אמר לה, גברת, כל הפטנטים האלה היו טובים עד עכשיו, כשהילד היה בריא. עכשיו זה כבר משחק חדש. עכשיו זה כבר צריך להציל את המצב. כשדוקטור אתה בא אליו עם טיפה חום, טיפה שפעת, אומר לך, תשמע, ככה כמול, אין לי זמן עכשיו, תבוא ב4, תבוא ב5. אבל היום כשאחד מבאי הבית מדרש שלנו, הצדיק הזה, קיבל התקף לב, לא אמרו לו תבוא ב8, תבוא ב9. אתמול בבוקר היה לו בדיקה, אמרו לו לא, תבוא ב7, תבוא ב8. בלילה, באותו יום, כשכבר קרה לו משהו בלב, או מי יודע מה קרה לו, בר מינן שלא נדע. זה אמבולנס, זה טיפול נמרץ, כבר כל הרופאים, כל הפרמדיקים, כולם קופצים, כולם מגיעים, לא אומרים לך תבוא אחרי זה. למה? כי עכשיו זה כבר לא אותו משחק. זה כבר לא אותו עניין. פה צריך להציל את המצב. אתה הכנסת את עצמך לשאול, אתה רוצה, אני אוציא אותך, אומר השם? אמר להם הרב, כמה יש לכם בחיסכון? אמרו לו 500,000 שקל. אמר להם, יופי. אחר בבוקר, ילכו לבנק, תוציאו את 500,000 שקל האלה, ולכו לכותל. אל תיתנו לי כסף, אני לא צריך כסף. לכו לכותל, כל אברך שתראו, תנו לו 200 שקל. ואתה שומע, אתה מפסיק לישון, ככה הוא אמר לו. ואתה שומע, עד שהילד לא מבריא, אתה לא הולך לישון. אומר לו, מה? אומר לו, מ-12:30, אתה ישן מ-9 עד 12:30. 12:30 אתה קם להגיד אתה ואשתך, תיקון חצות, בחיות עד הנץ. בנץ תלך להתפלל בנץ, ואחרי זה תלך לעבוד. הוא אומר לו, הרב, איך אני אשרוד ככה? הוא אומר לו, תראה, או שאתה תשרוד או שהילד ישרוד, אחד מהשתיים. יש מצבים שהקדוש ברוך הוא אומר, שמע, זה כבר לא אותו עניין. הקדוש ברוך הוא אומר, כל עוד הכל רגוע, כל עוד אתה בסדר, כל עוד מידת הדין לא תקפה, כל עוד האיראנים לא באו עלינו, כל עוד החיזבאללה לא באו עלינו, הכלנו, אמרנו, יהיה בסדר, בדרום יהיה בסדר, לא, הם לא מתחמשים, הם מורתעים. כשהם באו, אתה כבר לא יכול להתחיל עכשיו לחשוב, בוא נעשה צבא טכנולוגי, בוא נעשה צבא מתקדם, בוא נעשה צבא קטן וחכם. זה כבר זהו, טנקים, מטוסים, חימושים, בלגן. יש מצבים שבחיים שצריך להתחמש. צריך להגיד עכשיו, אין זמן להתחכמויות. זהו, אני משתגע על הקדוש ברוך הוא. ואתם יש לו חולה בתוך ביתו, והוא ממשיך לחיות את אותם חיים. אני משתגע מזה. יש לך חולה בבית, אתה חי אותו דבר.
אתה חי אותו, אתה צריך לישון עם רגליים בקרח. רגליים בקרח אתה צריך לישון. יש מצבים שצריך, ובאמצעות זה תתגבר מידת הרחמים. רק ככה אתה יכול להעיר. פירוש, באמצעות מעשה הטוב נעשה להם הנס, ובקע הים, כי גדול הביטחון והאמונה עלז להכריעם לטובה. אומר השם, אני רוצה לראות אותך במים. המדרש מספר, המדרש מספר איך היה שם. אומר המדרש, כן? אומר המדרש, כן? שעד שנחשון בן עמינדב לא נכנס עד החותם במים, לא הציל אותם השם. והוא נכנס, והוא טובע, והוא צועק למשה רבנו, אלי אבי. לא תקופה. רק עד שהוא עמד למות ממש, אמר לו השם, יאללה, עכשיו אני אפתח. אתה ככה בוטח בי, אתה ככה הולך איתי, עכשיו אני אפתח לך את הים. עד אז לא. וגם אז אומר המדרש ככה. מיד שמע משה לקדוש ברוך הוא, והלך לקרוע הים. וכיוון שהלך לקרוע הים, לא קיבל עליו להיקרא. אמר לו, היום מפניך אני נקרא. משה רבנו בא לים, אומר לו, שמע, הקדוש ברוך הוא אמר שתיקרא. אומר לו, מה לי ולך? אני גדול ממך. אני נבראתי ביום שלישי, אתה נבראת ביום שישי, אתה רוצה להגיד לי מה לעשות? אני פה בעבודה לפניך, אתה רוצה להגיד לי? הים צוחק על משה רבנו. אומר לו, אני נבראתי ביום השלישי, קבוע המים, מתחת השמיים במקום אחד, תראה יבשה, נכון? אומר לו, אני נבראתי ביום השלישי, באיזה יום אתה נבראת? ביום השישי, נעשה אדם בצלמנו, כאילו, אתה ביום השישי, אתה רוצה אני אקשיב לך, למה מי אתה בכלל? ככה הים פונה למשה רבנו. כיוון ששמע משה כך, הלך ואמר לקדוש ברוך הוא, אין הים רוצה להיקרא. מה עשה משה רבנו? אמר ככה, הים לא רוצה להיקרא. הלך לקדוש ברוך הוא, אמר לו, תשמע, הים הזה לא מקשיב לי, אני לא יודע, אתה אמרת לי לקרוא אותו, הלכתי, הוא לא שומע לי. אתה מכיר את זה, אליהו? לא מכיר את זה. אז הוא הולך להתבחן לקדוש ברוך הוא, משה רבנו, ואומר לו, השם, תשמע, הוא לא מקשיב לי. אתה אמרת לו להקשיב לי, הוא לא מקשיב לי. כמו ילד בא לאבא שלו, אומר לו, אבא, אתה אמרת לו שייתן את המשחק, הוא לא רוצה לתת את המשחק. מה אתם חושבים? שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר להם, יאללה, קרה. אדוני, אני קבעתי איתך בששת ימי בראשית, זה מדרש לפני כן. קבעתי איתך 6 ימי בראשית, כשהם באים לפה אתה נקרא, לא? מה פתאום? הקדוש ברוך הוא היה כביכול. עסוק באזיקים כביכול השם, משתבש. הוא לא יכול, אני לא יכול לעזור לכם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשבא ארונו של יוסף, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, נתן ימינו על ימינו של משה, שנאמר מוליך לימיני משה. מיד ראה לה הקדוש ברוך הוא וברח, שנאמר, הים ראה והנוס. הוא אומר, עד שהקדוש ברוך הוא לא לקח כביכול את יד ימין שלו, ושם אותה על ימין של משה רבנו, ונתן מכה לים, לא רוצה להיקרא הים. פתאום אני עושה פריבילגיות לאף אחד, מה? לא, הוא דתי, אז מה אם הוא דתי? בבא סאלי כתב 1000 דפים. 1000 דפים של חידושי תורה. 1000 דפים חידושי תורה, אומרים שאם הם היו יוצאים לעולם, יכול להיות היה במשיח. ככה אומר רבא ברוך. 1000 דפים כתב חידושי תורה. גנבו לו אותם מהבית. אמר להם, סיטנה בבא סאלי, אני יודע באיזה בית זה, אני יודע מי גנב לי את זה, אני יודע באיזה חדר, אני יודע באיזה פינה בארון. אם אני רוצה עכשיו אני שולח אתכם. תראו, אם זה הייתי אומר אני, לא הייתם מאמינים לי. אבל זה בבא סאלי. הוא כבר צייר כמה דברים שאף אחד לא ראה, נכון? הוא כבר הכריע כמה אנשים שלא ראו אנשים. אמר להם, יכול לשלוח אתכם עכשיו עד הפינה שלכם. אני לא עושה את זה. למה? אני מאמין שהקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה שהדפים האלה יצאו, הם יבואו לפה עכשיו, אמר להם. אם לא באים לפה, סימן שהשם לא רוצה את זה. אמונה. אמר להם, לא, אם השם לא רוצה, לא. אני אבייש בן אדם שגנב את זה? אני אלך לבייש את הבן אדם שגנב לי את זה? מה פתאום? אמר להם בבא סאלי, לא, אל תביאו את הדפים האלה, שילכו הדפים. אמרו לו, הרב, כל העולם מחכה. בעזרתיה אמר שהוא לא פגש מוח כזה בחיים שלו. ראש ישיבת פורת יוסף, למד איתו חברותא עם בבא סאלי, אמר, לא פגשתי מוח כזה. אמר להם רבי עזרתיה, אם היו יוצאים החידושי תורה שלו, כל העולם היה מוח. אין חידושים, אתם מכירים חידושים? אין חידושים בבא סאלי, כמו שנאמר מהבבא ברוך, מהבבא מאיר, ככה מדור לדור. איפה ספר? אין ספר. למה? השם לא רוצה, אמר להם בבא סאלי. לא נלחם. השם לא רוצה שיהיה חידושים, שלא יהיו חידושים. תראו איזה אמונה יש לצדיקים האלה. איזה ביטחון יחלכו עם הקדוש ברוך הוא על עיוור. אז אומר המדרש, אלא שראה לקדוש ברוך הוא שנתן יד ימינו על משה, ולא יכל לעכב, אלא ברח מיד. אמר לו משה, מפני מה אתה בורח? משה רבנו עכשיו מתגרה בים. הוא אומר, תגיד, למה אתה בורח? אמר לו, היה מפני אלוהי יעקב, מפני יראתו של הקדוש ברוך הוא. מיד כיוון שהרים משה ידו על הים נפתח. אומר לו, לא, הקדוש ברוך הוא כבר פה, זהו, אני לא יכול להתווכח איתך יותר. משה רבנו צחק עליו, הוא אומר, אתה ראית איך שאתה בורח? ראה הים והנוס, אתה עכשיו היית גבר, ראית? ככה זה עובד. יש מצבים בחיים, אתה לא מתחתן, תעשה דברים שוברי שוויון. מה זה שובר שוויון? אומר השם, אני רוצה לראות אותך, משתגע עליו.
כמו אישה שרוצה חס ושלום לריב עם בעלה, רוצה להתגרש ממנו, אומרת לו, זהו, הולכים לרבנות חס ושלום. אומרת לו, אתה רוצה שאני אחזור אליך? הפעם אני צריכה לראות אותך פלס. הוא אומר לה, אבל מה, הפעם הייתי רק שוטף כלים, רק זורק את הזבל. לא הייתי שוטף את הבית. הוא אומר לו, כן, זה היה פעם, עכשיו אתה שוטף את הבית, אתה זורק כלים, קניות, הכל אתה עושה. טוב, אשתי, מה אני אעשה? מה אני אגיד לך? מה אני יכול לעשות לך? מה לעשות? למה? יש רגעים בחיים שצריך שובר שוויון. יש רגעים ששולחים 4 חלוצים למעלה. למה? אתה מפחד? לא, עכשיו צריך, אין מה לעשות. אין לי ברירה, זהו, אני בפנים, אני רוצה להיכנס. לפעמים אומרים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אתה לא יכול להמשיך באותה צורת חיים שלך. אתה לא יכול. אין לך שידוך, אתה לא יכול להמשיך באותה צורה שהייתה עד עכשיו. אתה חייב לשנות משהו. לא, השם, אני אבוא שחרית, אני אבוא מנחה, אני אבוא ערבית. זה אתה לא עושה לי טובה, אומר השם. זה אתה חייב גם ככה אם תרצה או לא תרצה. תראו את ניקנור. המדרש מספר על ניקנור, שכשהוא בנה 2 דלתות שלא נראו בהיסטוריה האנושית כאלה דלתות יפות. לא ראית בחיים שלך, בכל גבע כרמל אין כאלה דלתות. בנה 2 דלתות, כולם זהב טהור. בנה אותם במצרים, ורצה להביא אותם לבית המקדש. הוא אומר, והלך לאלכסנדריה של מצרים, ועשה שם 2 דלתות של נחושת, והתקין מלאכתן מאוד, ציפה אותם בזהב, והיה דעתו להעמידם לעזרה והביאם על הים. שם אותם באונייה, אמר, יאללה, הולכים לבית המקדש, אני רוצה שזה יהיה הפאר שלי. אני רוצה שיהיה רשום דלתות נקרא. עד היום זה נקרא, שערי נקראים. עד היום. ויהי כאשר סער הים על המלאכים, השליכו אחד מן הדלתות בתוך הים להקל מעליהם ומהאונייה, ורצו להשליך השני. ראו, התחיל שם כל מיני בלגן, כמו יונה, התחיל סערה, סופה גדולה כזאת. אמרו, יאללה, מה נזרוק? אנשים לא נזרוק, אוכל לא נזרוק, נזרוק את הדלתות, מה נעשה שלא נדבר פה. לקחו את הדלת הראשונה, זרקו אותה לים. באו לזרוק את השנייה, אומר המדרש, כאשר ראה זה, קשר עצמו בדלת ואמר להם, אם רצונכם להשליך זאת הדלת, אל תשליכוה אלא עימי. אמר, אם אתם רוצים לזרוק את הדלת השנייה, אני, או שאני מת, או שהדלתות האלה מגיעות לבית המקדש. לפחות דלת אחת. למה הוא רצה דלת אחת? אז מסבירים, שהוא אמר, דלת אחת יש לי, לפחות ישכפלו אותה, יעשו אותו דבר בירושלים. אבל לפחות שיהיה דלת אחת, שהיא כבר קיימת. המצרים, הם מומחים בדברים האלה. אז הוא אמר לפחות, בירושלים, לא יהיה מי שיעשה כזה. אמר להם, אם אתם רוצים לזרוק את זה לים, זרקו אותי לים. אני והדלת ביחד. או הכל או כלום, כמו שאתה אומר. אז אומר המדרש, ואז עמד הים מזעפו. איך שהוא אמר את המשפט הזה? למה? למה השם חיכה שהוא יגיד את המשפט הזה? גם לפני זה הוא התפלל לקדוש ברוך הוא. אמר השם, בבקשה, שלא יהיה, תעצור את השערה הזאת, תעצור את השערה הזאת, תעצור את... לא, הוא לא אמר את זה. אמר את זה. התפלל לקדוש ברוך הוא, ישב, עמד בתפילה, בטוח. בלי שהמדרש יכתוב את זה. למה זה לא עבד? למה זה לא עבד עד שהוא לא אמר לקדוש ברוך הוא, השם, או שאני מת עם הדלת הזאת, או שהדלת הזאת מגיעה לבית המקדש. למה? כי הנה יש מצבים בחיים שבהם לא עוזר אם תתפלל. לא עוזר אם תתפלל. אתה רוצה שהילד שלך יצא מוצלח. אתה רוצה שהילד שלך יצא איזה בן תורה, צדיק, ככה קדוש, טהור. אתה רוצה שהבן שלך יצא מוצלח. תעשה משהו בשביל זה. לא, אני אבוא כל יום ללמוד שעה. לא, שעה אתה מחויב אם תרצה או לא תרצה, אתה חייב לעשות את זה. אני צריך שתראה לי שאתה מקדיש בשבילי, אומר השם, שאכפת לך ממני. אכפת לך ממני, אכפת לי ממך. אז המגיד ממזריץ' הקדוש שואל, איך זה עובד? עד עכשיו הסברנו שבאדם צריך לעשות פעולה יוצאת דופן. אבל למה דווקא זה יוצא דופן? למה אני חייב לעשות איזו פעולה משוגעת על הקדוש ברוך הוא ורק אז הוא ישמע אותי? למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לשמוע אותי בתפילה רגילה? ואם הוא לא שומע אותי בתפילה רגילה, למה אז הוא כן ישמע אותי? אז אומר המגיד ממזריץ', שכל מה שאנחנו רואים פה, כל התקלות שקורות פה ביום ביום, שהמנהל בנק מתקשר אליך, אומר לך, תשמע, סגרנו לך את העובר ושב, סגרנו לך את המינוס, או שהפקיד, אתם יודעים מה זה רשם בהוצאה לפועל? זה פקיד, שמחליט שמעכשיו כל החשבונות שלך סגורים. ככה פתאום הוא קם בבוקר, אומר, מהיום, לא שילמת הוצאה לפועל, או אפילו שכן שילמת. אני מכיר כמה אנשים שכן שילמו. כמה פקיד בהוצאה לפועל, כל החשבונות מעוקלים. האוטו שלך מעוקל, אתה לא יכול לצאת מהארץ, ככה החלטתי. אז אומר הרב למה? הוא אומר, כל זה רק בעולם הזה, שהכל פה נראה דמיוני. זה הכל אחיזת עיניים, זה לא באמת. הוא אומר, למעלה בשמיים אין את כל זה. למעלה בשמיים הכל נקי, הכל טוב, הכל מאושר, הכל שמח. נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש. מה עושים סוח? אנחנו מקדישים את השם כמו סוד צרפי קודש.
שמה הם עושים? הם אומרים, תראה, הקדוש ברוך הוא ויודעים מה, אנחנו הולכים להישרף עליך, השם. מלאך שאומר קדוש, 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 סיים את התיקון שלו. מלוך כל הארץ כבודו, זהו נשרף, הוא יודע שהוא נשרף. ובכל זאת הוא הולך להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. אז אומר המגיד ממזריץ' זה דווקא בעולם הזה. אבל אם אתה אומר לקדוש ברוך הוא, השם, אני מתאבד עליך. השם, אני בחיים שלי לא ירים את הקול על הילד שלי בבית. אין דבר כזה. בחיים אני מקבל על עצמי, השם, אני בחיים לא מרים את הקול בבית. לא ישמעו את הקול שלי בבית. כמו אילם. נעלמתי דומיה, אומר דוד המלך. אני כמו אילם, אומר דוד המלך. אני רק מתפלל אליך, השם. חוץ מלהתפלל וללמוד, לא שומעים את הקול שלי, אני נשמע בכלל. החזון איש כדי לא לדבר, אפילו לא היה מוסר שיעורים. רב חיים קניבסקי, כדי לא לדבר, גם לא היה מוסר שיעורים, אין שיעורים, אין דיבור. רק אל תיתן לי לדבר. שמור על הפה, אנחנו נעשה שיעור על הפה בעזרת השם. חתם סופר של פרשת בלק, דבר עליו בעזרת השם. אז באדם שאומר דבר כזה, אומר המגיד ממזריץ', הוא גורם שגם בעולם הזה יהיה כמו למעלה. ככה כותב הרב. אני אקריא לכם. כן? אומר הרב, בדיוק. אומר הרב, והנה צריך לבוא על בחינת הראשית. כמבואר בזוהר, ראש ראשיתה קדמה דכל פיקודין דאית אלקה אלאה, שהיא אמונה ראשית, עיקרה ושורשה שואלה וסיבה, שהיא הסיבה הראשונה שממנה נסבבו כל הסיבות, והוא מסובב כל הסיבובים ממנו נסבבו. זוהר הקדוש, הידוע, הפשוט, הנכון, האמיתי. ראש לראשון לכל האמונה היהודית, זה לדעת שהקדוש ברוך הוא אפילו, אומר הנועם אלימלך הקדוש, אפילו הגללים של הבהמה, הזבל שיוצא לה מהגוף, הקדוש ברוך הוא אומר להם לאיפה ליפול. אמר להם, אז אחד התלמידים שמע את זה, הוא צחק, אמר לו, מה? גללים של בהמה, צואה של בהמה, הקדוש ברוך הוא אומר לה איפה ליפול, אומר לו, כן. סופר שהנועם אלימלך הקדוש, אחרי כמה ימים יצא עם התלמיד הזה, הם יצאו לשלג, הם יצאו בשלג, אפשר לפתוח שמה. הם יצאו בשלג שמה, יצאו בשלג, והתלמיד הזה התחיל לדרדר בהר. התחיל לדרדר בהר, עד שהוא הגיע לאיזה צואה, לאיזה גללים של בהמה, ואז הוא נעצר עליה, בגלל שבאים יבשים, אז שם הוא נעצר. אמר לו, הנועם אלימלך הקדוש, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לך שזה נכון מה שאמרתי, אז הוא גרם לך לזה. אז הוא אומר, הזוהר הקדוש, הראשון שבאדם צריך לדעת זה שהוא מסובב כל הסיבובים. הוא אומר, וצריך האדם להיכנס למדרגה סיבה ראשונה שהיא למעלה מכל העולמות המסובבים אותו. ואז הוא בעלמא דחירות. אז הוא רגוע, שלב. כל היום מדבר על פרנסה. כל היום על הכסף. כל היום מה אני אעשה, איך אני אגמור את החודש. איזה עסקים אני אעשה, איך אני אשרוד. הכל יקר פה, כל היום אני שומע את המילים האלה, הכל יקר פה, הכל יקר פה. היום עברתי ליד רמי לוי, תקשיב טוב, אתה רואה את התורים של העגלות, תקשיב טוב, אי אפשר לראות את הצד השני. אני אומר, איך זה יכול להיות? אמרו לנו שיש העלאת מע"מ, אמרו לנו שיש העלאת מיסים, אמרו לנו שיש עכשיו העלאה של אוסם ונסטלה וכל אלה, נכון? אז איך יכול להיות שהעגלות רק יותר גדולות? איך זה יכול להיות הדבר הזה? השתבח שמו השם. מסתובב ברחוב, גם אני מסתובב ברחוב, אני לא רואה גם אנשים זרוקים ברחוב, לא יודע, אני מסתכל, אני אומר, תראה, אמרו לנו שהולך להיות פה כל כך גרוע, חס ושלום, שהולך לכל משפחה, או כל אחד עושה חשבונות, 700, 800, לא יודע מה, כל מיני משפטים, כל מיני זה. אמרתי, טוב, אולי נראה אנשים זרוקים ברחוב, אז הכנתי כמה סמיכות, שאם אני רואה אותם זרוקים ברחוב, תהיה להם נתכסות, לא, אתה לא רואה אותם זרוקים ברחוב, השתבח שם. הוא אומר, זה הראש וראשון. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא ראיתי חתול שדואג לאוכל שלו, אני לא ראיתי עכבר שדואג לאוכל, אין דבר כזה. הוא אומר, ואז כשיבוא לזה, אז כל הדברים יתבטלו בבהירות הרב הזה. כיוון שהוא למעלה מהם, ושם הכל שווה, כי בעולמות הוא התחלקות. אבל למעלה, הכל אחד, ים ויבשה, הכל שווה. אחד אומר לזה. הוא אומר, תראה, למעלה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, דבר בני ישראל וייסעו, למה? למעלה אין ים ויבשה. אם אתם בטוחים בי, אתם כבר בעולם של חירות, אתם בעולם של רוגע, בעולם של שלווה, שם אין, מה, לא מפחד. ככה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. דבר בני ישראל וייסעו. האדם שבוטח בקדוש ברוך הוא. תראו להגיד, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, פרנסה מהקדוש ברוך הוא, דקה אחרי זה אנחנו רועדים מפחד, נכון? עכשיו עברנו את זה, עכשיו דיברנו על זה. הכל מאיתו יתברך, הכל מאת השם, הכל מאת השם. אם הכל מאת השם, אז איך זה יכול להיות שיש מנחה בבית כנסת ואתה בעבודה? איך זה יכול להיות? איך הכל מאת השם? איך באדם יכול להגיד את המשפט, הכל מאת השם, ועכשיו, אם אתה לא הולך להתפלל, זה משהו אחר, זה נדון אחר, זה בגלל שאתה יכול לשולחני, בסדר. לא, הפרנסה, העבודה, לא, אני לא יכול לבטל יום עבודה. איך יכול להיות שיש שחרית בבית כנסת, שיש מניין בנץ, ואתה הלכת להתחיל לעבוד לפני הנץ? זה שולחן ערוך, אסור לסדר את המיטה לפני הנץ, אתם יודעים? אסור לסדר את המיטה באדם שקם לתפילה, אסור לו לסדר את המיטה, אומר השולחן ערוך, שום פעולה. קודם כל דבר עם השם. אתה
הולך לעבוד לפני שאתה מדבר עם השם? אתה לא מתבייש? ביטחון? אתה אומר לי ביטחון? לא, אני בטוח. אתה בטוח בהשם? אתה בטוח בהשם? תוציא איזה קופת חיסכון, לך תן אותה לעניים, תחפש עניים, תבנה בית תמחוי. עוד מעט תחפש פה בית תמחוי, אני בטוח שכולם יפתחו את החסכונות, בעזרת השם יבנו לנו את הבית תמחוי. לא אומר, קח מה שאתה צריך למחייתך, תחיה, תתפרנס. עושה מה שצריך. אבל תתחיל לחסוך לדירות לילדים, דירות לנכדים, דירות לסבא, דירות לסבתא, מה זה שטויות? מה זה? איך תאכיל עניים? איך תבנה בית כנסת, איך תבנה בית מדרש? איך תחזיק איזה אברך? אז אתה רק אומר, אני בטוח בקדוש, אתה לא באמת מאמין בזה. אומר, השם, אל תדאג, אני אסדר שאתה תצטרך להאמין בזה. אומר, אבל המגד ממזריץ', אם אתה בטוח בקדוש ברוך הוא, אתה כבר לא בעולם הזה. אדם שהולך באמת בביטחון בקדוש ברוך הוא. רק על היום הפרנסה, מה אני אעשה, איך אני אסתדר, העסקים, איך אני זה, לא, אני אלחם בו, אני אדבע אותו, הוא לא שילם לי, הוא כן ש... באמת הולך ביטחון עם השם. פעם, בדורות קודמים, אולי אתה צריך להראות ביטחון לכל מיני דברים שוגעים. בימינו, להראות ביטחון, לקום שחרית, לקום מנחה, לקום ערבית, שיעור תורה, ולא לדבר על כסף. לא לדבר על כסף. אומר הנועם בן נביך בפרשה שלנו, שטו העם ולקטו, כל זה שהקדוש ברוך הוא היה צריך את כל הבלגן הזה עם המן, זה בגלל שהם הלכו לקחת את האוכל. לא הייתם צריכים אפילו ללכת. אני אביא לכם את האוכל עד הפתח של הבית. זה מינימום השתדלות. מה ההשתדלות? לקום לעבודה בזמן, ללכת להתפלל שחרית, ללכת אחרי זה לאכול פת שחרית. רגוע, כל היום שלווה, כמו שכותב רבנו בחיי. מנוחת ליבו, שלוות נפשו, כל היום רגוע. בוא, יש לך איזה חידוש להגיד לי? יש לך איזה חידוש? בוא תגיד איזה חידוש. לא, אבל... באנו לדבר ביזנס, אז ביזנס עכשיו. קודם כל בוא תן לי איזה חידוש. הוא לא לחוץ, הוא רגוע, הוא שלם. אז אומר המגיד ממזריץ', מצב כזה אתה לא חי בעולם הזה. אתה פה עושה מה שצריך, עם האישה, עם הילדים, לא אומר לך להיות מנותק. חי רגיל. אבל באמת שלך אתה לא חי פה, אתה חי בעולם אחר. אתה חי בעולם של ביטחון, זה עולם בפני עצמו, אומר המגיד ממזריץ'. זה למה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וייסעו, אני לא יכול לעזור לך, מה אתה צועק אליי? אומר השם. מה אתה מדבר איתי עכשיו? תגיד להם שייסעו, אתה רוצה לעבור? אומר המגיד ממזריץ', והרי שם אין יבשה, אין ים, אין עניות, אין עשירות, הכל בעיר ונעיר באור אלוקותו יתברך. שם אין ים ויבשה. אומר לו השם, תשמע, אתם פה לא מגיע לכם שיקרה לכם הים. אתם רוצים שיקרה הים, אתם צריכים לקפוץ עכשיו לעולם אחר. אבל אין לכם סטופ קייס, אין לכם איך לקפוץ לשם, מה תעשו? תקשיב מה תעשה. אתה עכשיו אומר לקדוש ברוך הוא, אפילו אם יתמוטט העולם, אני כל יום מבקר את אבא שלי. אבא שלי צריך אותי, אבא שלי עבר ניתוח, אפילו אם ימות העולם, אפילו אם אני לא יושן כל הלילה, 48, 62 שעות, אני הולך לבקר את אבא שלי כל יום. אני מתאבד עליך. זהו. אני רוצה שהילדים שלי יכבדו אותי, אני אכבד את אבא שלי. אומר המגיד ממזריץ', באותו רגע אתה כבר לא חי פה. אתה עברת לעולם הביטחון, עולם אחר. שם כבר אין בעיות, אין מנהל בנקי, אין רופאים, אין דוקטורים, אין צרות, אין פנצ'רים בגלגלים, אין דוחות, אין כלום, שם הכל בסדר. אומר השם, יאללה, עכשיו הקפצתי אותך לעולם אחר, אתה מסודר. השתבח שם משהו. איזה יסוד של האור החיים הקדוש. אני, כשתדעו לכם, לפני כמה שנים שקראתי את זה פעם, אני כל שנה קורא את זה. כשקראתי את זה פעם ראשונה, אני נבהלתי. כי זה לשבור מיתוס. המיתוס של היהודי זה אני אדבר עם השם ואני אנצל. האור החיים הקדוש שובר לך את המיתוס הזה. אומר, תשמע, לפעמים זה נכון, רוב הפעמים זה נכון. 99% מהחיים זה נכון. יש שלב בחיים ששברתי לך את המיתוס. דיבור איתי לא יעזור לך, אומר השם. זהו. כמו שאישה אומרת לבעלה, תשמע, דיברת, אני כבר לא מאמין עליך, להבדיל, כן? אני כבר לא מאמין עליך, זהו, אני סיימתי להאמין לך. אתה כבר יותר מדי פושטק, יותר מדי פרפר, לא צריך. אני רוצה מעשים מעכשיו. אני רוצה לראות אותך רציני, אותך קם לעבודה, רוצה לראות אותך הולך לפרנס את הבית, בא בזמן מהעבודה, לא יוצא מהבית. ככה אומר השם הבן אדם, אני רוצה אותך רציני. כמה שעות שינה אתה צריך, אומר הסטייפלר, 7 שעות ביום. 7 שעות ביום אתה צריך לישון, זה בחיים רגילים. עכשיו אין 7 שעות. 5 שעות ביום. ככה אמר להם הרב. כל עוד הילד היה בריא, המלצתי לכם, תפללו שחרית, לכו תרמו כמה גרושים לאיזה ישיבה, בסדר. עכשיו, אמר להם, לכו קחו, יש לכם 500,000 שקל בחיסכון, תוציאו את כל הכסף, לכו לכותל, כל אברך תנו לו 200 שקל. ותיקון חצות כל הלילה. תהילים כל הלילה. דמעות, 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 דמעות לקדוש ברוך הוא. עברי הילד הזה. עברי הילד הזה. שומע, יכלת להגיד, אולי הוא היה מברי גם בלי זה. נכון? תמיד המוח האנושי שלנו, אולי יכל להבריא גם בלי זה, נכון? אתה צודק. אבל איך תיקח את הצ'אנס? אתה רוצה לקחת צ'אנס על הבן שלך? אתה לא רוצה לקחת צ'אנס על הבן שלך. לכן, זהו.
זהו, זה היסוד שדיברנו עליו היום. אור החיים הקדוש אומר, לפעמים תפילות לא עוזרות. לפעמים צריך משהו להראות לקדוש ברוך הוא, השם, אני עושה דברים משוגעים. השם, אני קופץ למים. בואו נחשוב בין הבן אדם. השם, אני קופץ למים, שיהיה אוכל בבית, לא יאכול בבית, אף אחד עוד לא מת מלחם וחמאה. אף אחד עוד לא מת מלחם וחמאה, לא קרה כלום. אז מה לא יהיה? לא יהיה קצת סלון חדש לפסח? לא יהיה חליפה חדשה לראש השנה? לא קרה כלום. לא קרה כלום. אוקיי, שנה הבאה, ואם לא יהיה, לא קרה כלום. זהו. איך האברכים חיים? ככה הם חיים. אם יש קונים, אין, לא קונים. לא קרה כלום. אני הולך איתך. אבל לא סתם אומר את זה, לא. אין יותר להגיד סתם. שם, אני מהיום, אני רוצה להיות מאושר. תראו, באמת אני אגיד לכם, זה לא רק שיש צרות, זה גם חיים מאושרים אמיתיים ביום-יום. חיים מאושרים ביום-יום. שם, אני הולך איתך, עזוב, אני בחיים לא מחפש עבודה על שעות של הכולל. תראו כמה אנשים, כמה תלמידים היו פה, מצאו עבודה כבר לא פה. תראו כמה תלמידים היו פה. כמה תלמידים היו לנו, מצאו עבודה, מאז אנחנו לא רואים אותם. עכשיו הם חוסכים כסף, הם חוסכים כסף, הם חוסכים כסף. למה הם חוסכים כסף? השם בסוף יגיד לו, תשמע, אדוני, אני נתתי לך את הפרנסה. כן, זה לא, זה בסוף, עם ההוא שדע, כן, כן, עם הדייג, כן. בסוף כל זה בשביל מה? שהקדוש ברוך הוא יראה לך, תשמע, אני נתתי לך את הכסף, אני צריך לקחת אותו עכשיו. חס ושלום, מה צריך את הדברים? דבר את בני ישראל ויסעו. מה זה יסעו? עם ישראל היו צריכים להיכנס למים. נחשון בן עמינדב עומד למות עד שהקדוש ברוך הוא פתח לו את הים. זה היה בזמנה. בזמננו אנו. שם אני בחיים לא מדבר, לא יפה לאשתי. גם אם צריך ללכת מהבית, גם אם היא אומרת, גם אם ללכת עליי, גם אם צועקת עליי השם, אני בחיים לא מדבר, לא יפה לאשתי. מילה אחת רעה בחיים היא לא תשמע. זה. יש יותר להיכנס לים מזה? אין יותר להיכנס לים מזה. שם, אני משנה את החיים. קריב את עצמו, אז אני אומר, בזמנו היה צריך למות. בזמנו לא מבקשים לך למות. מה מבקשים לך? אני מקבל על עצמי שלא ישמעו אותי בבית. זהו. אומר השם, יאללה, עברת לעולם אחר, עכשיו אתה כבר לא בעולם הזה של מס הכנסה, מע"מ, אין מס הכנסה, אין מע"מ, זהו. תקשרו אליך מס הכנסה, תקשר אליך מע"מ, תגיד להם, חברים, אני כבר זהו, אני נמצא בעולם אחר, אני לא בעולם שלכם, שלום, ביי ביי, להתראות. אני נמצא בעולם הביטחון, אומר. אומר אור החיים הקדוש, כן? ובזה אני אסיים. אז אומר אור החיים הקדוש, קיבלתי את הדפים. חייב לסיים בדיבור שלו. הנה. אומר הרב, כי גדול הביטחון והאמונה על הזה להכריעם לטובה. תמצא שכן היה וצדיק הראשון, הוא נחשום בן עמינדב ונכנס עד גרונו ולא נבקע הים, עד שאמר באו מים עד נפש, גמרא בסוטה. אז אומר אור החיים הקדוש, למה זה היה ככה? ונראה לי לומר, כי רשם השם לומר להם, טעם תגבור את הדין עליהם, לצד שהם המעיטו בליבם האמונה, ואמרו, הלא טוב לנו עבוד את מצרים. לזה ציווה השם לעשות כנגד עוון זה, הצדקת האמונה בכל תוקף. הם באו למשה רבנו, אמרו לנו, תראה איפה הכנסת אותנו, שמת אותנו בבוץ, מקיפים אותנו משלוש רוחות, טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר, מה הבאת אותנו למות פה? אמר להם השם, מה ככה? עכשיו אתם גם באמת לא יוצאים מפה. עכשיו כאן אתם תישארו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עשיתם ככה, עכשיו אני צריך לראות ההפך. אני צריך לראות את הביטחון, את האמונה האמיתית שלכם בלב. השם יעזרנו. שבעזרת השם, תמיד אני מסיים בזה, שבעזרת השם לא נגיע למצבים האלה שהקדוש ברוך הוא באמת מבקש ממנו את הדברים האלה. תראו, כדי שזה לא יקרה, צריך לשמור ביום יום. למה בן אדם לא יודע מתי יגיע לו הדבר הזה, חס ושלום, שלא נדע ושלא נצטרך. אבל אם תשמור על סטנדרט של יהודי עובד השם, לא צריך להגיע לשם. אבל אם חס ושלום יהודי צריך להגיע לשם, לא יכול להיות שהוא ימשיך באותו סגנון חיים שהיה לו עד עכשיו. אני רוצה לראות שאתה בוטח בי פירושו, עושה דברים נגד השכל, עושה דברים נגד המטריה, עושה דברים נגד הרעיון העולמי הפתוח של העולם הקפיטליסט. השם יעזרנו, שנזכה באמת בעזרת השם, שתמיד נלך עם הקדוש ברוך הוא, באש, במים, איפה שצריך, במדבר, בערבה, מול סוף, תמיד נלך עם הקדוש ברוך הוא. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שלא נצטרך אף פעם להגיע לרגעים האלה שצריך את הדברים שוברי שוויון. נקום שחרית, נקום מנחה, נקום ערבית, נלמד כל יום תורה, לא נדבר על פרנסה כל היום, ולא נצטרך להגיע לדוקטורים חס ושלום. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר,